שאנחנו לא יכולים לדבר גבוהה גבוהה על חינוך פרטי לעומת חינוך רשמי או מוכר שאינו רשמי. לא על זה מדובר, כל הכבוד. אנחנו מדברים על חינוך שבמקרה הטוב במרכאות הוא חינוך של הרשות הפלסטינית, שהיא רשות רצחנית, עוינת למדינת ישראל, שמשלמת משכורות למחבלים, לבין חינוך עוד יותר גרוע של אונרא או של הוואקף. ובהקשר הזה אני רוצה להגיד שרק לפני פחות משנה, בינואר האחרון הקודם, היה בבית ספר של הוואקף, בית ספר לבנות של הוואקף בירושלים, היה אירוע חגיגי, היה יום השהיד, יום השהיד, עם תערוכה לכבוד השהידים. אז אנחנו לא יכולים לדבר, חברתי יושבת הראש, רק על השאלה אם יש בגרויות או אין בגרויות, יש מעגל עוני או אין מעגל עוני, חינוך פרטי או חינוך רשמי. אנחנו מדברים קודם כל על חינוך עוין למדינת ישראל, על חינוך עוין למדינת ישראל, ואת הדבר הזה בראש ובראשונה צריכים להחריט.